קוסטר לא מוצא את הסטרוק, אבל אריסון מוצא את הכדור. איזו... איזו הטעיה הוא עושה לו עכשיו לפוסטר. ראשון עכשיו עם הניסיון הזה בחצי מגרש, הכדור הזה נכנס לשלשה של אריסון, עצמה אדם אריאל. יש קצת יותר מדי בנוח בטבע, אריסון מגלגל את הכדור הזה עם הציפורניים. נקודות, הכדור החוזר בידיים של ישראלי השדידת של אריסון. תשפרה שלוש מהפין הפנוי, תשפן מעניש. אלקינס עכשיו, הנה אריסון, הוא כבר בסבב, פלוט הקטן. אנחנו רק, תשפן שעלה בחמישייה, מה שלא קרה בתחילת המשחק, והנה שלשה של אריסון. עד פה. נשאר יתרון דו ספרתי, מונרו רוצה להגדיל אותו, ומונרו... אריאל על הריבאונד, עשו את השניים הללו, כבר זכו כל אחד מחוץ לקשת והפציעו. אריסון, איזה כדור הוא נותן שם לאריסון, אתה מאבד, בצד השני, אריסון, יש לו שם שניים, עליוב! צובר את הנקודת השנייה בחולות, אריסון, מרדון טרוצקי. מונרו, סוף שעון, ארבע לזרוק, מסתובב, ג'אמפ שוט נקי, מול אובר. אריאל, קאץ' אנד שוט! היידה, היידה. אריסון. דקה וחצי. אריסון מדויק. גם רב דוברת יחזור לשחק. אריסון עובד יפה. דיאנג'לו אריסון. לא מוצא היום את הנקודות מבחוץ. אריסון הוא דווקא כן. 20 עיבוד כדור, אריסון עד הסוף, ואריסון לעוד שתיים. נעמוד מהלכים, ארבעה שחקנים בחוץ ואחד בפנים, וושינגטון מצא את אוחיון הליכון. אריסון, שתיים רחוק, שתיים מדויק, סקור טאטי, לייצר פה משם נקודות בתקופת מעבר. אריסון, יכול פתאום להריב משם. סוף שעון, אין לו ברירה. איך הוא שחט פה את הפאול. ניסיון לנצל ככה את התקפת המעבר עם ג'אנג'לו אריסון, גם הוא רוצה שלשה. אצלו זה מדויק, אז הוא מתחמם עכשיו. אריאל חיפש שוויון, לא מצא, אריסון מצא את הכדור ועולה מהר לג'אמפ שוט. מדויק, ג'אנג'לו אריסון. גם לייצר זורק היום בחוץ לקשת, אבל אצלו העסק הזה קצת יותר יציב. כיף לראות את הבחור הצעיר הזה דוברת בתוך החמישייה של מכבי ראשון. מונרו! לבד מתחת הסל, קולע כאן. אריסון הולך עד הסוף, מקטין את זה עדיין של קלי, רץ קדימה קלי, אריסון, עוצר לשלוש, שתי רגליים, שם ראשון לציון שיכולה לשוב ולהופיל, ועושה זאת כך עם עוז גלייסר, שפת של וושינגטון עכשיו, זה מונרו, מיקה ואונשין, משאיר לדיאנג'לו אריסון, וזה פסק. דוברת. ובסוף, בקלות, שתי נקודות. כמו שאתם רואים, אבי ראשון לציון מסורתית לא זורק יותר מדי משם. לייזר מסתובב. לייזר היום הגיע. שתי דקות בתוך הרבע האחרון, תכף מאחורינו. אריסון לשלוש. לא מתבייש. לא מתבייש, דיאג'ל וואט. הנקינס היה כבר בתוך הסל, מעדיף את אריסון לשלוש. גם זה בפנים. אתה מחליף קצת צעקות עם... עם ווטרס, עבירה. ג'יימס פלדין בחר שני שחקנים במכבי ראשון לציון, המילטון ואת אריאל, ודני אבדיה בחר שני שחקנים מחולון. שוב במינוס ארבע המעצבן הזה מבחינת ראשון לציון. אריסון שוב מגיע לתוך הצבע, שוב סופג את המגע ושוב מניח את השתיים. אני מלאב ופלדין, כדור אצל אריסון, האיש שלו לתוך הצבע, מחליק את הרגליים יוצא מהר ומניח את
אחד, זהו אדם אריאל. מספר 11 בלבן, בצד השני התחילו לשנן דודס סיפידיס הליטאי. והנה אדם אריאל, אבל למה שלושה? הנה בלייזר, תבד את הטיפול של טי.ג'י קליין. קבל, קצת שמאל, עכשיו הוא מעדיף אותו. אריסון, חצי מרחק, פולה, נקי, מדויק. אריסון. שוב מונרו, לאריסון, זורק, קוליה! שלוש נקודות! לא מצליח להעניש מחוץ לקשת, ואלו דקות טובות של החבר'ה בכתום. זה אדם אריאל, לאריסון. לעשות את שלו. מונרו, לשלוש. In and out and in and in. זה שהוא רוצה ומרים שם. זאת מסירת אומן של מונרו. עכשיו קצת ביחור. המילטון, נותנים לו להגיע, אז הוא מגיע בקלות, ללאה. טוב, עושה את הכדור לרגל של איזה מישהו וחוטף שלושה קצת שני. הריסון, תקוע בשני אדומים. בלייזר מהפינה. והנה השלשות נכנסות ברבע הזה. הריסון, שוב הולך ימינה, שוב נותנים לו, שוב מגיע ללאה, שוב מניח. הוא אצלו. יופי של כדור להריסון, ששם את השניים והולך אל הקו. נועם דוברת. אריסון, לבד לגמרי, בום, קוליה! נועם דוברת של אחרי פגרת הקורונה משחק 5 דקות יותר מאשר לפני, ופה זה פשוט טיול של אריסון. זה כשאתה קוליה, כשאתה לוקח 0 כדורים כאלה, אתה בבעיה. רק 8 נקודות. יד של אריסון, איך הוא יודע לסחוט את המגע ולהניע? עד עכשיו, צודק. אריסון. עם החדירה, יפה מאוד, מוצא את ה... בצד השני, מונרו כבר מחכה מקדימה, ואריסון! מה עם השחקנים שלו, עם דגש על התקפות המעבר, רוצה שהן יהיו יותר מסודרות, יותר שטף, אבל גם יותר מהירות של הגבוהים, של הקלעים שיפנו בפינות. גם לא יורד להגנה, כך שעכשיו זה 5 מול 4, כן, אם בזה שינצל. יהודה. ולכן המאמן מכבי חיפה, זה המאמן השני, שבכנות אין מי...